בוקר טוב לכולם. טוב, אני עכשיו הגעתי לבסיס, ואת האמת שהיום הייתי צריכה להיות מוקדם, אז ככה הקדמתי ויש לי זמן באוטו. אז אנחנו נתאפר ביחד, כי לא התאפרתי בבית בכלל, אני בלי איפור, רק שמתי קרמים וכאלה, אז בואו נתאפר. אז הבאתי את התיק איפור שלי, ואנחנו נתחיל. אני באמת עושה משהו קליל, פשוט שאני ארגיש כזה טוב עם עצמי. אז נתחיל בקונסילר. אני שמה את זה של לנקום, הוא הכי מושלם שיש. רגע, אתם לא תראו אותי קצת, אני שמה רק, צריכה מראה, חייב מראה. אני מטשטשת עם מברשת את הקונסילר, ותראו, אני כבר נראית כאילו בן אדם חדש. אני עוברת לסומק של רר ביוטי לתת קצת צבע לפנים. די, אני לא יכולה עם חורף קיץ הזה יותר, ושכאילו פתאום יש יום חם ופתאום יש גשם ופתאום יש זה, אני לא יכולה. תביאו לי או קיץ או חורף, כי בחורף אני נראית כמו קיר, ואז שיש יום חם זה לא מסתדר, לא יודעת. ואם כבר דיברנו על צבע, אז אני שמה קצת ברונזר לחמם את הפנים. אני משתמשת בזה של הולה. אנשים עוברים פה ומסתכלים עליי, אבל בסדר. עכשיו שמתי לב שלא הבאתי את המעגל ריסים שלי, אני אוהבת רק לעגל, אבל מזל שהבאתי גם את המאסקרה. בדרך כלל אני מעגלת, אז נשים מאסקרה, כי שכחתי להביא את המעגל. אני שמה ממש קצת, כאילו ממש בקטנה, רק שייתן לי כזה הרמה לריסים, וגם אני שמה כאילו רק בחלק החיצוני. החלק הכי חשוב כמובן ג'ל גבות. הבאתי מראה קטנה כזאת, שאני אוכל לראות טוב. לא יודעת למה לא השתמשתי בה עד עכשיו, אבל בסדר. מרימה את זה הגבות שלי. תגידו, מה אתם אומרים על הפוני שלי? כאילו, עזבו שעכשיו הקוקו שלי לא מסודר, אבל לא יודעת, ביום שישי, היום יום שני, ביום שישי פתאום קמתי בבוקר, אמרתי, בא לי פוני. כאילו, כבר בשבוע האחרון ככה בא לי לעשות איזשהו שינוי בשיער. איפה התוחים שלי? בא לי לעשות איזה שינוי בשיער, ואמרתי, מה אני אעשה? כאילו, אני לא אסתפר באורך. אני לא אעשה איזשהו גוונים או משהו. לא יודעת, כאילו, לא ידעתי מה לעשות. ואז נפל לי הסימן, אמרתי, פוני. ווואלה, אני מה זה אוהבת. זה כן התעסקות לסדר אותו כל בוקר וזה, אבל וואלה, אני מסתדרת. פשוט צריך להכניס את זה לזמן התארגנות. ואני מסיימת עם הווזלין הזה, שהוא מושלם. תגידו לי בתגובות אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה שאני מתארגנת, כי אני כאילו גם ככה מתארגנת, אז מה אכפת לי כאילו לצלם? אז אם אתם אוהבים, תגידו לי, ואני אעשה לכם. וזהו, עכשיו אני אראה לכם את הלוק הסופי. זה הלוק הסופי, יצא מושלם ועדין כמו שאני אוהבת. ועכשיו אני אוכל לי עוגיה שהכנתי, שיבולת שועל עם בננה. וואו, אם אתם רוצים מתכון תכתבו לי גם. פשוט בדרך שתיתי קפה ואני חייבת לאכול משהו, אז יאללה, יום טוב.